פעם במדע בבית טיפות הטיפקס המשתוללות. בשביל הניסוי צריך חומר לשטיפת רצפות, נוזל מחיקה לבן או טיפקס, קערת פלסטיק או מכסה של גבינה. שלום, היום בניסוי יעזור לי אבי לעשות את הניסוי. שלום ורון. שלום אבי, מה שלומך? בסדר. טוב, האמת היא שלא התבלבלנו. למה שרון התחילה כאן לדבר? כי עשינו לפני כמה חודשים תחרות של סרטונים, של סרטים מדעיים, וילדים הגישו סרטונים, ושרון הגישה סרטון שבחיים שלי לא ראיתי, ותאמינו לי שאותי קשה להפתיע, כי אני חורש את הספרים ואת האינטרנט, אני מכיר את כל הניסויים, ניסוי כזה יפה. אז אמרנו שחייבים להזמין אותך אלינו, ותסבירי לי איך לעשות את הניסוי. וגם כל הכבוד שרון, תדעי לך שקשה מאוד להמציא ניסויים ביתיים. רוב הניסויים שאני רואה הם תמיד מישהו אחר, נמצאים בספרים, ואפילו מתוך הסרטים שאני עשיתי, רק שלושה אני המצאתי, כל השאר זה מספרים ישנים ומהאינטרנט. אז כל הכבוד לך שרון. אז בואי תסבירי לי איך עושים את הניסוי היפה שעשית. בשביל הניסוי צריך דבר ראשון למזוג מהחומר שטיפה לקערה. הנה אני מזוג. אני עושים שני פקקים. אוקיי, מה השלב הבא? אחר מכן לפתוח את הטיפקס ולטפטף מתוכו כמה טיפות לבפנים. אני אעשה את זה. וואו. זה מדהים. מדהים. תגידי שרון, איך חשבת על הניסוי הזה? לא יודעת, ניסיתי כל מיני דברים בבית. וואי, כל הכבוד. את כמו מדענית אמיתית. ונעשה דברים ככה עושים, כל הכבוד. שאלה למה זה קורה? זה קצת קשה להסביר. אז לפי דעתי, מה שקורה זה ככה. בטיפקס יש מוצק לבן, שזה מה שמוחק, שמומס בתוך איזה ממס אורגני. פעם זה היה טריכלורו אתילן, טריכלורו איתן, והחליפו את זה עכשיו בברומו פרופן. זה לא משנה העיקר. זה איזשהו ממס כמו שמן שלא נמס במים. ובאמת אם אתה מטפטף טיפה של טיפקס על מים, לא קורה כלום, הוא רק מתפשט. אבל העניין הוא שסבון מצליח להמיס שמנים, אז מה שקורה שהסבון שבתוך הנוזל לשטיפת רצפות, מצליח לפי דעתי להמיס את הממס של הטיפקס. ואז באמת נשאר לי רק המוצקים הלבנים של הטיפקס, ולאט לאט, אם אני מטפטף טיפה, כל הממס שלו נמס, בעצם יורד לתוך התמיסה וזה משתולל, כי הממס של הטיפקס פשוט נמס בתוך התמיסה. זה ניסוי יפהפה, שרון. כל הכבוד. אני אתמול האמת היא שיחקתי קצת בניסוי שלך ובדקתי, וזה עובד גם אם אני לוקח סבון כלים, אבל סבון כלים לבד לא קורה כלום. צריך למהול אותו בערך ב-50%, שיהיה גם נוזלי כזה. זאת אומרת, נגיד שתי כפות סבון כלים ושתי כפות מים, גם יוצא משהו יפהפה כזה, כי גם סבון כלים הוא סבון, והוא יכול גם הוא להמיס את הממס של הטיפקס ולעשות השתוללות כזאת, אבל בבית אתם יכולים לעשות כל מיני דברים אחרים. שרון אומרת, וזה נכון, בנוזל לשטיפת רצפות זה יוצא הכי יפה.